ברוך הבא אלי ז'ינו. תודה רבה. תודה שאתה פה, מעריך את זה מאוד. ושלום גם לכם, אנחנו משתדלים בכל פרק לארח דמות שהיא ככה מיוחדת, אולי בקטע המקומי, או שיש לה משהו, אתה יודע, שהוא יכול לתרום לדבר. ואתה פה בעיניי על הרבה מאוד כובעים. גם בכובע ברמה האישית, לפני השידור ככה דיברנו על זה שאמא שלי גדלה 2 מטר ממך, ודחף נדבר על זה אני בטוח. ואחר כך התממשקנו בהפועל, שהיית בעלים. מאיזה שנים עד איזה שנים? אוקיי, אז יותר מדי שנים בשביל לזכור, אתה אומר. צריך לחשוב, אתה אומר. נכון, דמות בהחלט מוכרת מהתחום, ועוד לא מעט תחנות בחיים. ואני, בעקבות העבודה שלי, גם מדבר עם הרבה מאוד יזמים, ואותי מעניין תמיד הקטע של איך בן אדם התחיל את הקריירה שלו, ואתה יודע, עשית דברים בדבר, ואתה עדיין עושה. ואני אשמח לדעת, כי אם מישהו, אתה יודע, מהחבר'ה שלנו פה, ויש פה הרבה יזמים אצלנו בדי-ספייס, ראית אותם, יכול ללמוד מזה משהו, אתה יודע, לקחת איזה טיפ, כי הדור של היום מגיע לו מדינה יותר טובה, ואנשים, אתה יודע, כמוך עם הניסיון והדברים, אני מאוד, מאוד שמח אם זה יקרה, מהזווית האישית. אז ככה, גדל... תשמע, בגדול, אני יליד באר שבע. נכון. נולדתי בבאר שבע, בתחילת שנות ה-50. למדתי בבית ספר בשכונה, שיכון דרום. איזה שכונה זאת? שיכון דרום. שיכון דרום, זה מה שהיה בבאר שבע. שיכון דרום ישן. אתה נולדת כבר פה. פה, בבית הזה של ההורים שלי. וההורים שלך עלו מאיפה? ההורים שלי עלו ב-47. מאיפה? ממרוקו. מאיפה במרוקו? באזור של פז, על יד פז בסביבה אצל המרוקאים יש מין קטע כזה, הוא נולד בסביבות חנוכה, אתה מכיר? זה ברור. זה כאילו מין קטע של... אבל בגדול, אבי היה ציוני גדול, הוא עזב את הכל, המשפחה הייתה כלכלית במצב מצוין, הכל. מעניין אותי לדעת אם הרוח היזמית הייתה כבר במשפחה שלך לפני תשמע, כן, מה שהכרתי עם התבגרותי, את הסבא ואת האבא, ראית את הרצינות, ראית את אבי לא היה איש עסקים, אבי היה עובד מדינה. הוא עבד מפקח עבודה במעץ. מעץ, פיתחו כבישים, בהתחלה, אתה יודע, הרימו בדליים, אבנים. בימים שעוד היו עבריים שעובדים בתחום, אתה אומר. עוד עברי אמיתי, שהוא ירד בנחל, הביא אבנים, סידר אותם על הכביש. היום כולם רוצים להיות מהנדסים ומנהלים מהרגע הראשון. בסדר. אוקיי. אבל הוא גידל גם 11 ילדים, בין לבין, בתוך המערכת, וברוך השם, כולם בסדר, כולם מבחינה כלכלית מסודרים, והכל בסדר, בסך הכל, תודה לאל. אנחנו, הכל כמובן בזכות אמא, שלא מגיע את כל הקרדיט, אבל בגדול הוא היה איש עסקים הגון, ישר, טוב. זאת אומרת, עסקים זה לא היה דבר חדש במשפחה שלך, הגיע מהסבא, הגיע מפה ומשם, ראית את זה קורה. זאת אומרת, מעניין אותי לדעת, אתה יודע, הרגשתי את זה על בשרי. חיים בן שען שהיה פה שבוע שעבר, וגם רם אליהו, אני מקווה שהיום יעלה הפרק הזה, הם דיברו על זה שאבא שלהם היה כדורגלן. שניהם. חיים כן, חיים בן שנה, כולנו ידענו, מה זה? נכון, אבא שלי ראה את אבא שלו במרקש. זה לא הצלחנו. כן, כן. וגם רמי כמובן. אז זה מעניין למצוא את ההקשר הזה, אתה יודע, אם הוא קיים. תראה, כשהוא הגיע למדינה ב-49, הם היו בפרדס חנה, ואחר כך הגיעו לבאר שבע. אבל בין לבין, בן אדם חיפש מקום עבודה מסודר, ובזמנו, בשנות 49-50, מצב לא היה כזה זוהר. זה היה כמו לזכות בלוטו, מקום עבודה מסודר. אז הבן אדם לא מצאו, אז הוא מצאו, לקחו אותו לעבוד בעבודת דחק. לימים, הבן אדם הפך להיות מנהל, ואז אתה יודע. אז כנראה שהיה בו משהו מהרוח הזאת. לא, אדם רציני, הוא היה רציני. אתה יודע שגם אבא שלי היה לו את המזל, אני תמיד אומר שזה מזל, זה הזדמנות שפוגשת את היכולת, אתה יודע. כן, את האיש הנכון. זאת אומרת, האיש הנכון גם אבא שלי יהיה באז 45 שנה אזרח עובד צה"ל. מאוד רציני, הוא אוהב מאוד לעזור ולסייע, בעיקר לכל המכירים כשהגיעו מחול בשנות ה-50. כל מי שהגיע מחול ידע את הכתובת, הגיע אליו, עזר לו. ועם הזמן הוא הלך והתחזק בעבודתו במעץ, שהיה מפעל מדיני, ממשלתי יותר נכון,
ואז כמובן התקדם והיה, לימים הפך להיות מפקד מחנה של מעץ בדרום הארץ. אני רוצה לדעת, אתה תמיד היית עצמאי? מיום הראשון, מהדקה הראשונה. מהיום הראשון. תספר לי על העסק הראשון שפתחת. אני פתחתי, אילצו אותי לפתוח. אני הייתי תלמיד כיתה ט'. ממש בוגר. בוגר, אני אומר... ממש מבוגר כבר בתחום. יחסית, כן. כן. לא, במרוקו אתה כבר אמור להיות +2 בגיל. אני במרוקו לא זכיתי להיות שם. אני פה בארץ. אני צוחק הרבה על מרוקאים, כי אני מת עליהם, כן, ברוך. זכותך. אני צוחק על כולם. זה חשוב לזכור. עכשיו, מה שכן, אני מגיע הביתה מוצאי שבת, ואני רואה את אבא מחכה בסלון, יושב מחכה לי. אומר לי, למה איחרת? מה קרה? אמרתי, לקחתי את החברה שלי הביתה ובאתי. הוא אומר לי, תשמע, המפתחות שאתה רואה פה על השולחן, הם של החנות, ואתה מחר הולך לחנות. מה לי ולחנות, אבא? מה לי ולעבודה? זה היה חנות של אבא. של אבא שלך? כן, שהייתה עם שותף. ואתה לא גדלת בחנות הזאת? לא, אני לא מכיר את החנות בכלל, אני הייתי תלמיד כיתה ט', זה הכל, לא יותר. ואז הוא אומר לי, תשמע, מחר אתה הולך לחנות. אמרתי לו, אבל איפה החנות? אני לא מכיר את החנות, לא כלום. אמא שלך תלך איתך. אני בבוקר חייב לצאת לעבודה, לסיני, ואתה אמא תצא עם אמא. מה לי ולמכולת? מה? אתה יודע, זה אצלי היה מוזרות, היה מוזר. אתה אמור להיות בבית ספר בכלל. הייתי בכלל בדיוק, בכיתה ט', אני אומר לך. ואתה יודע, הרמתי את הכפפה. וואלה, בכיתה ט'. כיתה ט', לבית ספר, אתה יודע, עשיתי שלום, והתחלתי ללכת לעסק. הלכתי לעבודה, שבוע ראשון קשה מאוד, ובאמת אמא מאוד עזרה. חנות של מה זה היה? מכולת. מכולת רגילה? חנות בשכונה ג' ברחוב וינגייט, חנות מרכזית, עובדת, נורמלית, בוא נגיד, היה שם שורה של איזה 15 חנויות, זה הייתה אחד מתוך השמונה. שכונה ג' היה את מרכז אורות, זה אחד הלב של באר שבע. ואחד רחוב, או שני רחובות יותר צפונה, זה רחוב וינגייט. ואז היה לו שם חנות קרוב משפחה, שהוא עבד איתו בשותפות. הוא בא, אומר שהוא לא יכול, הוא לא מרגיש טוב, הוא רוצה לסיים, אין לו ברירה, הוא לא יכול לעבוד יותר. צריך לשים בן אדם. שם את המפתחות והלך. בוא נחתך פצצה לקבל בכיתה ט', לא היית אומר? כן, האמת ש... כאילו מה בן אדם, אני זוכר את עצמי בכיתה ט', אני לא בטוח אם הייתי כאילו, אתה יודע, איפה השמש זורחת בכלל, באיזה צד היא נמצאת. האמת שתמיד הייתי בחור רצונות לעבוד, לפתח, להשתדל. יש מצב שהוא לא סתם אמר חלק. לא, ברור, היו לי שני אחים יותר גדולים. כן, כן, הוא ידע למי הוא פונה. בסך הכל היינו עוד 4 אחים, אחד יותר גדול מהשני, 4 היו יותר גדולים ממני. אז הוא ביקש לקחת אותי, ואז הלכתי, ובאמת, אמא באה ועזרה, העיקר ישבה בקופה, ואתה יודע, לאט לאט לומד את העבודה, ומתיידד עם החנות הזו, ועם השכן הזה, ועם האיש הזה, ולאט לאט, אתה יודע, רכשתי את אימון האנשים, ואתה יודע, ובאמת התפתחנו וגדלנו, וגדלתי, ובאמת עבדנו. אוקיי, מה זה אומר גדלתי? פתחת עוד סניף? קנית עוד חנות? לא, לקחתי, קודם כל קניתי את החנות. שעד אז הייתה בשותפות ביניהם. לא, עד אז הייתה של משפחתית. אוקיי. עכשיו, קניתי את החנות, לאחר מכן קניתי את השכן. אוקיי. ועשיתי מיני מרקט. כבר אז אני מדבר איתך בשנות 66, 67. כבר היה לי מיני מרקט, אז היה שם את האוניברסיטה, כל הדיור שלהם בסביבה, ברחוב חביב הרייך ווינגר וזה. היו הרבה סטודנטים, ואז אתה יודע, הייתה התנועה הלכה והתגברה. לימים אמרתי, זהו, אני לא עובד במכולת, רוצה לעזוב את המכולת. עזבתי את המכולת, מכרתי אותה, הלכתי לעסק אחר בדימונה, קניתי בית קירור. מה לך בדימונה? אני יודע שאתה עבדת שם הרבה. היה לי שכן, כמובן, אחרי 4-5 שנים. למה דווקא דימונה ולא... אגיד לך למה, מעליי גר בחור שהיה לו סוכנות של גלידה, והיה לו חדרי קירור, והוא, אתה יודע, התבגר, והוא רצה למכור את המקום. באמת, קניתי ממנו את המקום,
איפה שהיה אחר כך אולם האירועים? לא, לא, לא. המקום הזה, אז מקום אחר? מקום האירועים, כולם... סבבה, נגיע לזה גם בטח. היינו באזור התעשייה, אתה יודע, עובד 3-4 שעות, לוקח, מוכר רק תוצרת מאושרת, שמותר לך למכור אותה של גלידות. אוקיי. ובאמת עבדתי, היה בסדר. עם הזמן ראיתי שהיום פנוי, כל היום פנוי לי. אז אתה יודע, התחלנו להתעסק עם להביא עופות, להביא דברים קפואים. יש כבר מקום. יש מקום, יש חדרים, בוא נספק, בוא נפעיל, בוא נגדיל. זה מתחבר לי קצת למה שאני עושה פה. זה איך מוציאים מאותו מקום? את המקסימום. את המקסימום. אין ספק. כפול 4. זה מה שעשינו, ואתה יודע, לאט לאט, והכנסנו מטבחי עובדים, סיפקנו להם בשרים, וכל סוגי הדברים הקפואים, מה שהם צריכים, מה שהם רצו. ובאמת הלכנו וגדלנו, ועם הזמן פתחנו חנות במרכז העיר, במרכז דימונה. חנות של מוצרי בשר. כמו בזמנו, אם אתה זוכר את גרינברג. פה, עשינו אותו דבר. מחנות כזאת, קצבייה משודרגת, עם דברים 3 חנויות, אחת בתוך השנייה. מחירה, במחירים זולים, מחירים ממש סיטונאיים, וכמובן עבדנו מאוד יפה. אתה יודע, אחת התעלומות הגדולות ביותר בעיניי, זה דימונה, היא עיר מצוינת לעסקים, והייתה נטושה הרבה מאוד מאוד שנים, אבל בהזדמנות אולי נדבר על זה. תשמע, דימונה הם אנשים מצוינים. אתה יודע שיש דימונאי שלא חולה, אשתי דימונאית, מכיר את איריס, כן, התחתנו אצלך. ברור. אתה זוכר. אבל אני לא זוכר, לא יודע שהיא דימונה, כן. אז היא דימונאית במקור. ואנחנו כמעט אתה יודע, כל כמה שבועות שמה, וחגים וזה, וזה עיר שהדימונאים, כל פעם ששאלתי דימונאי, הוא אוהב מאוד את המקום הזה. חמים מאוד ואוהבים, ואנשים מאוד הגונים וטובים וחמים, ואין, באמת. אני, בדימונה בשבילה הייתה לפני כל דבר, באמת. ועם הימים, אתה יודע, גדלתי ונכנסתי לענף האולמות. טוב, זו החלטה קשוחה, להיכנס לענף כזה, זה ענף תובעני מאוד. ענף תובעני, אני לא חששתי משום דבר, ואתה יודע, ניסיתי את עצמי, האמנתי בעצמי, ונכנסתי באמת. אז זה הקפיצת מדרגה הבאה שלך הייתה, מהחנויות, מהתפתחות בעולם הכימונאות הזה? בסיטונאות. בסיטונאות? מהקטע הסיטונאות עבדתי לנושא. משם עברת לקטע של האולמות. לקטע של האולמות אירוח. אירועים, כן. אז בהתחלה היה דימונה, ואחר כך באר שבע? היה דימונה. באירועים כאילו. כן. בניתי שם 3 אולמות שמחה. שחשבו ועד היום. עד היום קיימים שם. איך נגיד את זה? מונומנט שם. ולימים, כן, עובדים. אתה יודע, חלק מהנוף כבר. אין ספק. כן? אין פחות או יותר דימונאי שלא עבר שם בדרך כזאת או אחרת, אם זה ברית או אתה יודע. כולם עשו שם אירועים ועבדו יפה וברמה מאוד מכובדת ועניינית ומקצועית, והיינו עובדים ומקובלים, והיינו אנשים מאוד נוחים, סבירים, עם כל הצוות שלי, כל הזה, היו אנשים מאוד, עברנו לאיזשהו מסלול של התייחסות. אני חושב שהרוח, תראה, וזה משהו שאני ככה רוצה להעביר הלאה. אני פתחתי 7 מתחמים בערך, וכולם גם מבוססים על הדבר הזה, שהם מחוברים נורא לקהילה שהם נמצאים. אין ספק. ואני חושב שאחד הסודות של עסק, הוא לא לנסות לכפות את עצמו על הסביבה שבה הוא נמצא, אלא להשתלב בתוכה. אתה יודע, ממש להשתלב בתוכה, ולהשתתף אותה, זה גם אומר את הרוח של הדברים. תשמע, ואני שמעתי, רגע, אני רק אשלים, אני שמעתי הרבה דברים שאתה לא יודע, על הרבה מאוד אנשים שעשו אצלכם אירועים, והתנאי תשלום שלכם, וההבנה שלכם את האנשים, זה לא משהו שהוא מובן מאליו. זאת אומרת, אני לפחות הרגשתי את הרוח שלך שם, בקטע הזה של הלארג'יות המדוברת, אתה יודע, אני מכיר אותה גם מהבית. תראה, בקטע הזה, אני לא היססתי אף פעם בקטע הכלכלי. באת, קודם כל עשיתי, ומקווה שהכל יהיה בסדר, וגם אם לא היה בסדר, לא קרה כלום, אם אתה יודע, תגמלתי אותך באיזשהו בונוס מסוים כזה או אחר. עכשיו, כל המטרה היה להיות, אתה יודע, בכל אופן אתה בא לעשות שמחה. אז אנחנו מדברים, איך אומרים, בשמחות,
לא מדברים במלחמות או באיזשהו חפץ שאתה קונה. זה שמחה, זה דבר תדמיתי for life. ואז היה לזה משמעות הרבה יותר גדולה מהיום. היה משמעות אדירה, הייתה משמעות אדירה. כן, לא, וברוך השם לאט לאט וגדלנו והתפתחנו, קניתי את הבניין, בניתי, הפכתי את האולמות הישנות, בניתי בניין חדש, עליו 3 אולמות. מעניין אותי לדעת, בילד, כאילו, אתה התחלת שם בגיל צעיר, וגם את החנות הראשונה שלך רכשת בגיל צעיר. מאיפה היה לך את הידע הפיננסי שדברים כאלה קורים? שאפשר לקנות משהו ויש ריביות ויש כל מיני... נראה שהיה לך איזשהו חינוך פיננסי מסוים. זה משהו שהוא צמח ממך? לא, נטו מני. לא עניין אותי, רק מני. מתוך כדי עבודה אתה חי את האווירה, אתה חי את הזדמנות, אתה רואה שהעסק עובד, העסק הולך, אז אם הוא הולך, בוא נתקדם, בוא נרחיב, בוא נצרף. אז יש לך רוח של יזם. ספק, מאז ומתמיד, כן. מאז ומתמיד. תראה, הרבה יזמים יושבים פה בדיספייס, וחלק מהם יראו את הדבר הזה. ואני הייתי שמח לשמוע ממך, באמת הרבה מאוד שנים כיזם, ואני אומר לך, מוצלח מאוד, כי השתמשתי בכמה שירותים במשך השנים, שהם קשורים אליך בדרך כזאת או אחרת. תמיד הייתה לי חוויה טובה, לא בשביל שאנחנו, אתה יודע, כי בסוף זה האדם. אז אני שואל אותך שאלה, מה אתה נותן ליזמים הצעירים? מה אתה חושב שהתכונות הכי חשובות ששיחקו לך את המשמעות הזאת? אני יודעתי, האדם, היושרה, ההגינות, הרצינות, האחריות, אין דבר כזה לקחת על הדרך, בוא, העיקר לקחת עבודה. אתה לוקח עבודה, אתה צריך לתת את המקסימום לאותו אדם שבא ומשקיע את הכסף היקר שלו אצלך. ואז אתה מחייב את עצמך לתת ולתת ולתת. אתה צריך להיות קצת פדנט, נכון? אני מאוד פדנט, אני אדם מאוד קשה בקטע של אני זוכר את המשרד שלך, הסדר, היופי. מאוד נקי, מאוד מסודר. איפה זה בא לידי ביטוי? הילדים שלך מרגישים את זה בזה? יש לי בן אחד, הוא גם קצת מתקרב לפדנטיות. אוקיי. הוא נכנס עכשיו לעסק אחר, בסדר, גם בענף המזון. גם בענף המזון, נכון? גם בענף המזון, וברוך השם. תשמע, זה מעניין, כי יש לכם לא מעט יזמים במשפחה. עכשיו, אל תשכח שאנחנו מתוך זה צירפתי את כל האחים, צירפתי ימינה ושמאלה, את משה ואת מיכאל ואת ישראל. ופתאום אתה הופך להיות האבא הגדול במשפחה, נכון? זה גם זה שדואג למשרות, אתה יודע, יש פה את יוסי דלויה שיושב מתחתנו, שהוא גם קצת מזכיר את הדבר הזה, גם הוא גם כמוך, מאוד חם, מאוד לבבי, בן אדם מאוד מיוחד, אולי אני אצליח לגנוב אותו גם לאיזה רעיון פעם, משהו מיוחד, ואתה יודע, זה שים לב שיש פה קווים משיקים גם, בקטע הזה, שאתה יודע, אתה הופך להיות, אם תרצה או לא תרצה, אתה הופך להיות הדמות האב במשפחה אחר כך. תשמע, אין ספק. כי תסתכל, אתה גם, זה שפנו אליו, שהוא לא היה בחור, אתה מבין, יש בזה, כאילו זה דמות. זה אחד הדברים שכן, זה כמובן, עם הזמן האבא התחיל להתייעץ איתי ולדבר איתי, ולא התייחס לקטע של שאר החברים. אני חושב שאני מזהה את זה גם אצל אמא שלי, שתיבדל לחיים ארוכים, והיא החריצות והמוסר עבודה של הדור הזה. אתה יודע, אני רואה את זה אצל הדודים שלי, אתה בטח מכיר את בני, וזה, כל החבר'ה, המוסר העבודה הזה הוא באמת מעל ומעבר, ושאתה רואה איך הם גדלו, אתה יודע, באמת בשני חדרים, כמה הם היו 6 אחים ואחיות בחדר אחד באיזושהי תקופה, ואתם גם הייתם 12 ולהם היה עוד 6. תקשיב, זה מציאות מטורפת לחיות בה. אין מילה אחרת לעומת מה שאתה רואה היום. יכול להיות שיש לזה חלק בדבר הזה שלך, שאתה אומר לעצמך, אני לא רוצה לחזור למקום הזה. לא רוצה לחזור כמובן, מצד אחד, מצד שני, אני רוצה ללכת לאיכות וללכת קדימה ולהתקדם. וכך עשיתי בעסקים, כך עשיתי בחיים האישיים שלי, כך עשיתי, אתה יודע, לימים, אהבתי דבר מסוים, אהבתי את הנושא הזה של הכדורגל, אני גדלתי את הכדורגל, אהבתי כדורגל, שיחקתי כדורגל בביתר באר שבע, בשבילי הפועל באר שבע הייתה אנחנו מגיעים לחלק המעניין של השיחה, חכה הרי, ואז אתה יודע, לימים אמרתי לי, שמע, לא יכול להיות שהם ישליטו וישאירו אותנו בחוץ, היינו מתאמנים אז עם ביטון מרדכי, אם אתה זוכר אותו. אני זוכר, רגע, בוא נעשה סדר בכרונולוגיה, בסדר? אתה שיחקת כדורגל כנער,
כנער, בקבוצת הנערים בזמן שאתה מנהל את החנות של הדבר, את החלק הזה לא שמעתי מקודם. כן, הייתי הולך לאימונים. אתה משחק כדורגל בביתר באר שבע? בביתר באר שבע, בנוער. באיזה תפקיד? שוער. גם לך יש את הסריטה? אני שרוט, ברור. לא נכון. גם לי. ואשתי להיום, חברתי לשעבר, הייתה מסיימת בית הספר והייתה באה לחנות. אתם הייסקול לאברס. מה אתה אומר? מאיזה גיל אתם? גיל 17. קלאסי. ממש קלאסי, באמת. אז אתה משחק כדורגל? באיזה תפקיד? שוער אמרנו. שוער, כל הזמן. ממשיך לשחק בנוער? משחק בנוער, עד גיל 50 שיחקתי. בוא, אתן לך, לקצר לך את השאלה. לקצר לך את זה, אוקיי. שיחקתי בנוער של ביתר באר שבע, ולימים עליתי לבוגרים, ולימים שיחקתי בבוגרים, כמה שנים טובות. מתי הנקודה שאתה מסתכל על הפועל באר שבע, אתה אומר אני אהיה בעלים יום אחד? כשבאתי לאימון, אתה אין לך מה ללבוש, כל הבגדים, המקלט שלנו הוצף, אתה מדבר על הפועל באר שבע? על ביתר באר שבע. אני מכיר את הפועל באר שבע, לא מכיר. אתה לא מכיר בשלב הזה. מכיר את ביתר. איזה גיל זה אנחנו מדברים? כשאני הייתי בן 17. 17, אוקיי, סבבה. אז אתה... ואז אתה בא לאימון, כן. אין לך בגדים, אתה לא יכול להתאמן. אין איפה להתאמן, או אתה בא לאימון, יש בגדים, פתאום לא נותנים לך לעלות לדשא להתאמן, זורקים אותך הצידה. אחרי שכונה שיש, אתה רוצה להגיע לאצטדיון פעם בשבוע. נכון. היינו נותנים לנו אימון ביום רביעי. מעצבן. אין כניסות, אתה צריך לעלות מהחומה, לעלות מעל הדלת הפלדה, בשביל להיכנס להתאמן. כן, מה כן, זה מקצועני? נכון. עכשיו, כל הדברים האלה חישלו אותי, וכשהפועל באר שבע הייתה לי מחירה, אתה יודע... רגע, לא, זה לא מגיע מהייתה למחירה, אני בטוח. אני בטוח שיש לך נקודה מסוימת, שאתה קם בבוקר ואתה אומר, אני אהיה הבעלים של הפועל באר שבע, זה מה שאני שואל. זה החלום שלי, להיות... מאיפה אתה זוכר את החלום הזה קורה, מאיזה נקודה? אני מסביר לך, מהרגע שהיינו קבוצה, או נקרא מסוג ג', לא ב' ולא אחרת. ממש בתחתית ביגוד לא היה לנו. היינו צריכים לאסוף כסף, הייתי צריך לקנות תלבושות לשחקנים שלנו. הבנתי. לא פעם ולא פעמיים ולא תרומות ולא... כל מה שהיינו זקוקים, עשינו במו עצמנו. אני, אסולין, שמעון, אסולין גם הוא היה איתנו במועדון. אוקיי. וחיים שלום. זה ביתר באר שבע. זה ביתר, אני מדבר רק על ביתר באר שבע. כל היהדות שלי ביתר באר שבע. והמשכתי... רגע, אתה גם ליכוד? אני ליכוד, אני יודע מה זה. בגלל שזה ביתר ליכוד או שאין קשר? ביתר זה ליכוד, לא, אין קשר. באמת שלא היה קשר בכלל, רק במקרה. בסדר, אין לנו בעיה עם ביתר. הייתי קשור לשכונה, משחק בשכונה, משחק... אני חייב לספר לך סיפור מקסים שאתה תתרגש לשמוע. יום אחד, לפני כמה שנים טובות, הפועל באר שבע משחקת בליגת העל, נדמה לי שאתה הבעלים, ואבא שלי, בערוב ימיו, אבא שלי היה הולך הרבה לכדורגל, אבא שלי היה הולך עם אברהם אמריקה. נכון. סבבה? עם המסעית. מסעית. מי שלא יודע, אולי אתה יכול לשפוך חור לאוהדים הצעירים. בבאר שבע של שנות ה-50 וה-60 לא היה את וסרמיל, היה מגרש לאיפה שהיום רמב"ם, רמב"ם, נכון? כן. תראה, אם אני צודק, אם לא תתקן אותי בבקשה. לא, אתה צודק. והיה מגרש שם, וזה לא היה ממש מגרש, זה היה מגרש עם גדר מסביב. ופשוט, אתה יודע, מפצחי הגרעינים, והיו פשוט עומדים מסביב הגדר. זה האצטדיון של באר שבע, יפה. ובוא נגיד את זה, עד אחר כך שהם עברו לווסרמיל. 100%, אבל כל האוהדים שהיו רוצים לנסוע למשחקי חוץ, היו נפגשים בעיר. בעיר העתיקה. ליד מוניות סיני. נכון. ליד מוניות סיני ישב אוהד הפועל באר שבע. עכשיו אתה אומר למוניות סיני לחבר'ה הצעירים, אומרים, מאיפה הוא בא? העיר העתיקה, היום העיר העתיקה בלב העיר העתיקה, ממש בלב העיר. היו נפגשים בחנות פיצוחים של בחור שקראו לו אברהם אמריקה. שקראו לו אברהם אמריקה, זה היה הכינוי שלו, והיו עולים על רכבים פרטיים, או משהו, ונוסעים, זה היה... ונוסעים למשחקים. אז זיכרונו לברכה, אבא שלי היה נוסע למשחקי חוץ האלה, רק שתבין כמה הוא היה אוהד. רגע, זה לא הסיפור. אחרי הרבה שנים, ביתר באר שבע עם מוטי וניר מצליחה לעשות ניצוצות של, אתה יודע, שמשהו קורה שם. ורייסר של אותם ימים, די מזכיר את האצטדיון של באר שבע, לפני זה. ההיסטורי, יפה. ואבא שלי פונה אליי ואומר לי, אתה יודע, תיקח אותי למשחק של ביתר עכשיו, אבל אמרתי לו, אבא, אנחנו יודע פועל, מה יש לך אתה?
הוא אומר לי, לא, אני מתגעגע קצת לפשטות של פעם. אמרתי לו, אני אקח אותך. ובאמת לקחתי אותו, ישבנו ביחד, הוא רצה להרגיש את האותנטיות, לא רק את העמך, את זה שאין יציע ולא היה כלום. בסוף זה מתחבר לזה שהיום אתה מרגיש שיש הכל, אבל מאוד מאוד חסר לך, ופעם לא היה כלום, אבל לא הרגשת את זה, הרגשת שיש לך את הכל. וזה כנראה משהו שהוא התגעגע אליו. תראה, אין ספק, זה עולם אחר לחלוטין. לגמרי. עכשיו, אתה בחור צעיר, מתי אתה מגיע לסיטואציה שבה אתה יכול לרכוש את באר שבע? איך זה בכלל קורה? ואיפה זה תופס אותך? בין כמה היית? הייתי ברמת 32, 33. צעיר. כן. ומה לך ולזה? חוץ מזה שיש לך היסטוריה בכדורגל, ואתה איש עסקים. היסטוריה אישית ואיש עסקים. ומה הסיטואציה? מאיפה אתה קונה את המועדון? ממי אתה רוכש אותו? אני קונה אותו מאלי להב. אלי להב מחל את הקבוצה הזאת. נכון. אז אנחנו מדברים על קיבלתי עזרה, בוא נגיד, תמיכה מהרשות המקומית. דוד בונפלד נתן לי את הרשות, אז בתקופה הוא היה בתקופתי איזה שנה. הוא היה ראש עיר תקופה, נכון? אחלה דוד בונפלד. בתפר הזה קניתי את הקבוצה מאלי להב. אלי להב היה אדם מאוד הוגן, מאוד פייר, מאוד, הוא היה בסדר גמור, הוא נתן לדברים לזרום. אתה יודע, ביקשתי ממנו שיבוא לאחד הפרקים, והוא אמר לי שהוא לא מרגיש טוב. שזה, ואנחנו נשלח לו מפה ברכת החלמה, אחלה אלי, וברגע שתרגיש טוב, באמת, אדם שכמו ומעלה, תרם, נתן, עשה, הוא הרגיש קצת לחץ, אז הוא התבקש. הוא רכש את באר שבע. בשביל לעזור לבאר שבע. הוא היה שנה בעלים, אנחנו מדברים על תקופת 96-7, נכון? 96-7, כן. 96-7, אנחנו מדברים על... הוא היה שנתיים בקושי. הוא היה שנתיים, חלילוביץ' מחר, פירק את הקבוצה מנכסיה, ניסה לעשות טוב, אני זוכרת, אני הייתי אגב באותה עונה, כתב הספורט של הרדיו, לא יודע איך הגעתי לתפקיד הזה, אלוהים יודע שאני לא מתאים לזה. רדיו דרום, מה זה חשוב? לא משנה, רק בגלל שדוד יוסף חברי, אתה יודע, ביקש, ולא יודע, לא יודע איך הגעתי לזה, אבל אחלה חוויה. ואוקיי, אז אתה רוכש את המועדון. אתה באותו רגע מרגיש שהגשמת חלום של ילד? זה מה שמעניין לדעת. תראה, מה שעניין אותי... איך מרגיש אותו אחד שגדל בדרום, בכלום ושום דבר? כאילו, אתה יודע, כבשת את העמדה. זה הכל, לא... עכשיו, אתה יודע שגם מצפה לך 7 מהדורי גיהנום, מצפה לך יכולות כלכליות אדירות לגייס, יכולות... אתה יודע מה אתה צופה בכלל, שאתה עושה את המהלך? בגדול אני יודע, האמת, בשיחה שלי עם אלי פחות או יותר, עם אלי להב. הבנת פחות או יותר על מה מדובר? הבנתי את הסדרי גודל, הבנתי על מה מדובר, הבנתי את כל מה שקשור מסביב, ואמרתי, תשמע, אני מסוגל, אין לי בעיה. באמת, והלכתי לתוך הנושא הזה. וכמובן, הייתי מיודד עם אלי דקל, זכרונו לברכה, ג'קי דקל, זכרונו לברכה, את אליהו עופר, כנ"ל. נשמע, אז אמרתי, אני אוכל לנהל את הקבוצה, ובמינימום הוצאות. מה אמרו לך במשפחה, אגב? כי תמיד אומרים, לא, ומה אתה צריך את זה, נשמע, אני האמת ששייכתי את זה, ושייכתי את עצמי גם לקטע העסקי. אמרתי שאני, נכון, זה לא מפעל ייצור או משהו, אולם שמחות, זה לא וואו גדול. אבל בכל אופן, יש לזה שם. בניתי, תראה, האופי האישי שלי עזר לי מבחינה כלכלית לטובת העסק שלי. משום שהאופי שלי הוא היה נוח. אתה העסק. אני העסק, גם האופי שלי האישי הוא נוח, הוא מתלבש על כל אדם. אני לא, ממש לא כזה עם התנשאות מסוימת, או אבו ענטר כזה, אין דבר כזה. אני אדם עמך, אדם פשוט, חבר מהשכונה, אין לי בעיה. אתה רוצה שאני אבוא, אני בא, אין לי בעיה. אני לא, תבוא אליי, תחפש אותי, אין דברים כאלה. אני אדם מאוד נעים, מאוד חברי, מאוד הגון, ולא מחפש שום... השאלה, כמה מהר לקח להבין שזה לא מספיק להיות בעלים של קבוצת כדורגל. שזה אחלה, אבל יש דברים
תראה, בכל העולם שהיית עד אותו רגע, היית בעולם שהוא לך ולעצמך. מקסימום בינך לבין הלקוח שלך, לבינך, אתה יודע, אולם אינטימי. פתאום אתה יודע, פותח את החלון להגיד בוקר טוב, ואז התקשורת הייתה הרבה יותר קשוחה ממה שיש היום. אם אתה זוכר את העיתונים המקומיים, והרדיו, וכל יש היום הרבה ערוצי מדיה, אבל הרבה יותר שקט, אגב. יותר שקט, פחות יותר. כי אין כמעט גופי תקשורת שמדברים. היום זה האזרחים בעצמם, הם התקשורת. אתה יודע, זה העניין. פחות או יותר. תראה, בכל אופן, ספק שהיו כל מיני הפגנות למיניהם, כל מיני התנגדויות למיניהם, אבל המילה האמיתית הייתה, אתה רוצה, תביא כסף, קח את הקבוצה. זה אוקיי. אף פעם לא הייתה לי התנגדות לצאת, לקום וללכת ולהשאיר את הכל באיזושהי מבואה או איזו בועת אוויר, לא בחשבון. זה מחויבות מסוימת שאתה צריך לנהל. איך מרגיש בן אדם שרוכש את הקבוצה, ובעונה הראשונה שהוא רוכש אותה, הוא יורד איתה ליגה? זה תחושה, אני בטוח, אתה יודע, שבוע שעבר שאלתי את רמי אליהו, יקירנו, שהיה כאן, איך הוא הרגיש אחרי הפד, הוא אומר, חודשיים לא יצאתי מהבית. אתה יודע. כולנו הרגשנו את זה ככה, אין מה לעשות. היינו חייבים לאזור כוחות ולהמשיך קדימה, אין מה לעשות. זה נכון. לא, אני שואל אותך, איך זה מרגיש? אתה בן אדם שיודע הצלחות עד אותו יום. אני ידעתי כל הזמן. נכון? גדלת, פתאום הסתירה הראשונה שאתה מקבל? אני נלחמתי בכל המערכת להמשיך ולהוביל את הקבוצה קדימה, והאמנתי שאני אחזיר אותה לליגה הלאומית, והאמנתי שאני מסוגל. תראה, שם המשחק זה כסף, וכסף גדול. הכסף עם השנים, אתה יודע, הלך והתרומם והתחיל להיות יותר משמעותי. וזה הדבר האמיתי. נכון. עכשיו, אל תשכח כשאתה בא, מעמיד אותי מול כל איש מהקבוצות היום, כל בעל בית, בעל קבוצה, אם זה לוני הרשקוביץ, אם זה ינקלה שחר, הם מדברים, הם בעסקים אחרים, ברמות אחרות של הכנסות, ברמות אחרות של ביזניזם. תבין, אתה כולם... יש שיגידו, אתה יודע, אני מסתכל על זה, אתה יודע, איך אומרים, תמיד, יש לכל סיפור יש 3 צדדים, שלי, שלך והאמת. מכיר את זה? רק את האמת. יפה. אז אני אגיד לך ככה, יש שיגידו שבתקופה שלך באר שבע דשדשה, אבל שוכחים שאם לא אתה, אז לא היה אז מועדון. צריך תמיד לזכור את זה גם, אתה מבין? באיזשהו מקום אתה יכול להחזיק, אתה יודע, את הספינה הזאת. תראה, לא רק דשדשה. באר שבע באותו מקום קיבל משמעות, הפועל באר שבע קיבל משמעות אחרת לחלוטין. מי ששיחק בבאר שבע, מי ששיחק בליגה השנייה או בליגה הראשונה, אלה שחקנים שגדלו בתוך המועדון שלך. אלה ילדים שגדלו בתוך המועדון, הם היו בכל... זה מילה גסה היום בבאר שבע. מילה גסה, נכון, לצערי הרב, מאז שהעסק התהפך, הכל מילה גסה. תראה, אני אגיד לך, זה מילה גסה בלצערי. אני מאוד, אתה יודע, שאני אוהד של הקבוצה, ואני הולך, יש לי מנוי עדיין, כבר 20 ומשהו שנה, וזה לא קשור. דיברנו על זה בפרק שעבר, אתה יודע, על הנוער, הוא מקום אחרון היום, אין שחקני בית כמעט. אתה רוצה להגיד לי שדן ביטון, ואיך קוראים לו החלוץ המגניב הזה, שעכשיו בנתניה, שפירו? שבירו, ועוד כל מיני חבר'ה. הוא היה בנוער אצלנו, כן. בסדר, יש לך כמה חבר'ה טובים באר שבעים שמסתובבים פה ושם, אתה רוצה להגיד לי שאין להם מקום. ראית את המשחק האחרון? יש להם מקום. חייב לשאול אותך אם ראית את המשחק האחרון. ברור, כן. דקה 60, אשתי אומרת לי, אתה נרדם. אמרתי לה, איך אני לא ארדם? תגיד לי משהו מעודד, מה זה הדבר הזה? ראית ליגת האלופות? כן. זה כאילו לא אותו משחק. זה לא אותו, זה סגנון אחר לגמרי. תראה, מטריד, לא? באר שבע הייתה בקומה. בקומה, ממש. אתה יודע מה אני חושב? לא יודע מה שקרה שם. אני אגיד לך מה קרה שם, הם פשוט איבדו עניין בליגה. זה מה שקרה, הפועל חיפה מפשלת, אין להם מה להתאמץ. איך אפשר? אני לא, זה הדבר היחידי שאני יכול כאילו לחשוב על מה יכול לתאר. אנחנו היינו משחקים משחק כדורגל על גולות, נותנים את הנשמה על גולות, על שטויות. זה, כן, מטריד. אין דבר כזה, עלית לשחק גם חינם, לא בשביל איזה הישגיות או משהו, ואתה נותן את הנשמה במשחק, אתה אוהב אותו. תן לראות כדורגל, עזוב, תבטאו לשער מדי פעם, הכל בסדר. תראה, היה שם, זה לא...
אני מקווה שיהיה להם ימים יותר טובים, היה להם ריצה מטורפת לפני זה כמה זמן, קצת נעצרו, אני מאוד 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 חושב שזה ברדה, זה האיש הנכון, אתה יודע, להתוות את הנשמה ואת הרוח של המועדון, הוא יכול להיות הפרגוסון שלנו, אני תמיד אומר את זה, הוא מתאים, הוא הדמות באר שבעית כל כך, אבל באמת גלובלית, הלוואי חייבים לתת אימון גדול יותר בשחקני הבית. אני מסכים. נקודה. אם לא יהיה לך, תראה, היו מאמנים שרצו לאמן. זה הזהות. רצו לאמן בבאר שבע. אמרתי, התנאי שלי, אחוז מסוים מהבית. נסיעה למחנה אימונים, הרשימה, אני צריך לתת אותה לשחקני הבית שלי ראשונה. אחר כך נביא את האחרים. ואכלת מרורים מול מאמנים, אני בטוח על הדבר הזה. אכלתי מרורים, לא רצו לבוא מאמן, היה מאמן אחד שאני גם לא אנקוב בשמו, לא רצה, הוא אומר, אני המחליט הבלעדי. אצלך? אצלי. אוקיי. תהיה בריא, בהזדמנות הבאה. ולא פתחנו את הרומן. דרך אגב, אתה יודע שזה נכון מה שהוא אומר. אני אסביר את זה מהעולם שלי. ברור, מהעולם שלו הוא צודק. מהעולם שלו הוא צודק. וגם אני בעולם שלי אני צודק. אתה לא יכול להתערב. תשמע, אני יודע. הבעלים הקטע שלו זה, ברשותך, הבעלים הקטע שלו זה להתוות מדיניות. ברור. ולהביא תקציב. ולשבת בשקט. לשבת בשקט? זה התפקיד. התקציב שאני יכול להביא, אני לא, יש לו איזשהו סיומת. התקציב שאתה יכול להביא, מאפשר לך להביא, אבל אתה בעלים. אתה בעלים. אני אתן לך אנלוגיה מהעולם שלי, בסדר? יש נכס מאוד מאוד גדול שמזמנים אותי, אתה יודע, לעבוד עליו. להפוך אותו למשהו, ויש בעלים ויש אותי. אז בוא נגיד שאנחנו משיקים קצת לעולם הזה של בעלים ומאמן, בסדר? אני תמיד אומר, אם, כאילו, אתה יודע, תתנו לי לעשות מה שאני עושה, אז תוכלו לפטר אותי גם. אתה יכול לפטר אותי, כי אני לוקח אחריות על מה שאני עושה. אני יכול לפטר אותך, אבל לשלם לך על סוף השנה, אני צריך לשלם לך. 100%, אבל אני לוקח אחריות על מה שאני עושה, אני לא יכול לקחת אחריות על מה שאתה עושה. אני גם מסתכל בקטע הכלכלי מצד שני. עכשיו, מה יכול לקרות אבסורד? הרי יש לנו שנינו אותו אינטרס. לשנינו יש אותו אינטרס להצליח. כן, אבל דרך שונה, כי אתה זה אתה, ואני זה אני, זה בסדר. אני רוצה לעשות ביכולות סבירות שאני יכול לעמוד בהן, להתחייב. אלי ז'ינו, יכול להיות שבאר שבע דשדשה חלק גדול מהתקופה שלך בגלל שהתערבת להם בעבודה? יכול להיות? תראה, בגדול אני לא התערבתי. בגדול לא התערבתי. מה זה התערבתי? אני יושב, אני רואה כדורגל. אני אגיד לך מה זה להתערב. להביא למאמן, נגיד, שחקן זר על הפרצוף שלו, שהוא לא יודע עליו בכלל, זה נקרא להתערב. סתם זורק. תשמע, אם אנחנו הולכים להיסטוריה, סתם זורק. אם אנחנו הולכים טיפה אחורה להיסטוריה, תסתכל את השחקנים שאלי זינו הביא, לפועל באר שבע, את הרמה שלהם, את האיכויות שלהם, אני חושב, ראיתי שחקנים, לא ראיתי משחקי כדורגל, ראיתי שחקני כדורגל. תראה, זה שיש לך טביעת עין לשחקנים, אתה גדלת במגרש. אני גדלתי במגרש. זה גם, אתה יודע, אי אפשר להגיד אני אף פעם... לטביב, או לאיך קוראים לו, לזה מאשדוד. אתה יודע, יש להם טביעת עין, הם יודעים לראות כזה, אתה יודע מה? אני גם אגיד לך, תן לי לשבת עכשיו באצטדיון, אני אגיד לך מי שחקן ומי לא שחקן. בוא, אני לא צריך להיות פרופסור פה, גדלנו את זה. חיינו את זה, נשמנו את זה. גם אני לא הייתי שחקן, אבל חייתי את זה כמוך בדיוק. היום המדיניות היא אחרת, הרמה היא אחרת. זה נכון. הסוכנים, אם אתה סוכן של שחקן מסוים, ואתה יודע להציג את הדברים, ואתה יודע למכור אוויר. מה שאיש שיווק טוב צריך לדעת לעשות. אז הוא עושה. ואז אתה נופל, הקבוצה נופלת לרשת, לא אגיד האדם, הקבוצה נופלת לרשת, ואז יש נזק. עכשיו אנחנו, אתה יודע, השחקנים, כמו שהבאנו, לפחות, אם זה דיקסטרה, ואם זה גוס, מצוין לתקופה או שהוא... בלסינקקו. על מה אתה מדבר? כל השחקנים שהבאנו. תקשיב, ועכשיו אני רוצה לעשות פאוזה שנייה, כי אני רוצה לדבר איתך על אחת הקבוצות הטובות ביותר בתולדות הפועל באר שבע מאז ומתמיד. סבבה? כי מתאים לי. הקבוצה של אופה קדוש, שעולה מהליגה השנייה. מי הביא לי בקדוש? אני יודע שזה הברקת המאה. מאיפה הבאתי אותו? הברקת המאה. בוא נחשוב ברגע, מאיפה הבאתי אותו? אני אמרתי עליך קודם, ירדתי עליך קצת, אבל עכשיו אני אחמיא לך בטעות. לא, לבעיה, אני לא... רגע, שצריך להחמיא, אני יודע. תראה, הברקת המאה. הברקת המאה. הבאת דובר באר שבעית, בום, כאילו הוא נולד בסורוקה איתך ביחד. עכשיו הבן אדם, אני הלכתי, החשיבה שלי הייתה, וואו, אני הולך לרדת לליגה השלישית. אתה, רגע, צריך להגיד את הרקע של הדברים, כי חלק לא מכירים. ברור. באר שבע נמצאת בעונה השלישית שלה אחרי שהיא ירדה לליגה.
מדשדשת בליגה השלישית, מפסידה לביתר באר שבע או שזה היה תיקו? היינו במחצית. ובסוף ירדנו תיקו, נכון? ניצחנו. לפני מלחמת עולם, ניצחנו, נכון. היה כמעט מלחמת עולם. ניצחנו, כן, אבל במחצית. רגע, ואז מגיע השלב שאתה מפטר את מי היה אז? לחמן? היה לחמן? כן. אחלה בן אדם, ישבתי איתו בתחילת העונה לכוס קפה. ואז הוא סיפר לי על בלסינג קקוב, הוא סיפר לי על קאבי המוקניה, והוא סיפר לי על דייבי קורמן. ותכף נגיע אליהם, רגע. ואז אתה כאילו בפרשת דרכים הזאת, החלפת כבר 500 מאמנים, כל העולם רוצה... לא עניין אותי. לא, אני יודע. יש לי עניין אחד, להצליח. לעלות ליגה. כל העולם יושב עליך. אין לי בעיה. כל העולם יושב עליך, נכון? אז תקשורת אין דבר, אין בעיה. ואלי ז'ינו מהבוקר עד הערב, ואז אתה יושב, ואיך אתה מגיע למסקנה שאתה רוצה את לופה קדוש? אני פחדתי בתוך תוכי ששמע שאני צריך את האדם המבוגר, פתאום אמרתי, בוא נשנה את התזה. אוקיי. נלך לחפש מאמן אחראי, מבוגר, יותר לימים של צרה. למלחמה, אתה צריך גנרל. בדיוק. באמת, זה מה שחיפשתי. אוקיי. לופה היה מאמן ילדים במכבי רמת עמידר. לא להאמין. לא להאמין, כן, לא מצא קבוצה, והוא רוצה לעבוד. ומדובר באגדה בספורט המקומי. בחור, העסקה הכי יפה שהייתה לנו בחיים לספורט הבאר שבעי. אבל לופה קדוש, זו הייתה המצאה הכי טובה שהייתה בבאר שבע. זה הרגע שלך שאתה לוקח איתך? הדבר הזה? כן. עכשיו, לא רק זה. אתה לוקח את הבן אדם הכי הגון, הכי ישר, בן אדם, כשהתחלתי לדבר עם שחקנים על כסף, הבן אדם קם מהכיסא ויצא החוצה. מרוב שהוא... הוא לא מתעסק עם זה. ישבנו, אנחנו, נסיעה הראשונה שלנו לבולגריה, יושבים בלובי בבית המלון, מנהלים מסע ומטבע, שחקן שהכירו לנו אותו, אנחנו צריכים לנסוע איזה 400 קילומטר, עד בשביל לראות אותו משחק, לא חשוב. וזה לפני עידן היוטיוב, וזה צריך לזכור. לפני עידן של הכל. נוסעים בעיניים רואים. עכשיו בא מאמן, שלום, הכירות, מדברים. אנחנו מתחילים, אני מדבר לסוכן, אומר, נו, מה ההצעה? אז הוא אומר לו, רק רגע, סליחה, קם ויצא החוצה. לופה, בוא שב, מה קרה? לא, אלי, אני במשא ומתן. הוא רוצה להפריד בין האומנות לכסף, אני יכול להבין אותו, אני במשא ומתן לא יושב ולא מכיר ולא מעניין אותי. אני צריך חומר, עבודה. אדוני, תעשה את העבודה שלך. בדיוק. הבנתי אותך. עכשיו, אתה לא הכרת את הדברים האלה. היה מאמן, קשה, לא רוצה חלילה... לא, היו מאמנים שגם גוזרים קופונים וכל מיני דברים כאלה, נכון? להוציא שם רע למישהו. לאו דווקא האינטרס שלך בראש מעייניהם, סבבה? אדם הכי הגון, הכי פשוט, הכי נעים, הכי אמיתי, הכי כנה. אתה יודע, היינו במחנה אימונים באלות. אילת. תחילת עונה. עכשיו לא פה מאמן. אנחנו חברי הנהלה וזה. לקחנו כדור, התחלנו לשחק בצד. עצר את הכדור, את המשחק. הלו, חבר'ה, בבקשה, לא פה, תצא משחק, לא יכול הצידה, תפריעו לנו. ואתה יודע, קיבלנו את זה באהבה. חמוד. איזה חמוד, איזה גון, אתה יודע, כן. אני התארחתי בכמה אימונים שלו, אני זוכר אותו. זכרונו לברכה, ואני אגיד לך משהו. באמת, אני זוכר. אז קודם כל, אתה קפצת כבר למחנה אימונים של העונה השנייה שלו, אבל הוא הגיע באמצע העונה. באמצע העונה הגיע. אז אני גם זוכר, בוא נראה אם אתה זוכר, מתי הגיעה נקודת המפנה באותה עונה, באיזה משחק. אני חושב שאני יודע את התשובה, לא בטוח שאני צודק, אבל... באיזה משחק? כן, היה נקודה שהיה שפל, ואז משחק של בית"ר באר שבע במחצית השנייה. אני לא חושב, אני חושב שהמשחק מול סכנין. בגשם, גשם זה להפרות, אני זוכר את זה. לא, פה בבית, ניצחנו 3-1, 2-1 או 3-1, בתקופת לופה קדוש, אני חושב שאליניב ברדה היה מעורב בשער, או משהו כזה, וזה היה לדעתי הנקודת תפנית באותה עונה, לא משנה. מה שכן משנה, שמזה יצא לך שושלת, שהמשיכה 3 או 4 עונות, נכון? מספר שחקנים של 8 שחקנים איכותיים. שרצו יחד בתקופה. התחיל שמות מפה לעוד חדשה. אני תמיד רציתי לשאול אותך שאלה. זה אולי אגדה אורבנית, אבל מספרים שבחצי גמר גביע, אולי אתה סיפרת, אולי מישהו אחר, אני לא יודע, שבחצי גמר גביע, שהפועל באר שבע ניצחה את מכבי חיפה 3-0, כבר ישב איתך גוטמן ביציע, ובשלב, במחצית או משהו בסגנון, הוא אמר לך, זה קבוצה מדהימה, זה קבוצה טובה, מה שאני רואה פה.
ואני שואל אותך שאלה, קבוצה מצוינת, באמת טובה, הפסידה בגמר גביע מחוסר מזל, פשוט חוסר מזל. רמי אליהו היה פה, רמי אליהו, החמצתי את הראשון, 1 מתוך 10 זה נדיר. זה קרה. אתה ראשון, הרגע שאתה ראשון, זה יש לי... למה החלטת, רצית להשתדרג? רצית לשדרג את הקבוצה? לא היה לי... לא הייתה פגישה כזו, לא נולדה מעולם, מעולם. חלילה, אם יש לי מאמן שמביא אותי לאן שהוא הביא אותי, אני אחשוב על כבר להתחיל לקפוץ? לא, מעולה. למה נפרדת מאילוף הקדוש? לא נפרדנו. בשלב מסוים נפרדתם. הוא עלה ליגה, היה עונה אחת, ואז מינית את אלי גוטמן. נכון? אני לא טועה. אלי גוטמן לא מיניתי, מה פתאום? למה? אחרי אילוף הקדוש. אלי גוטמן לא, מה פתאום? אלי גוטמן אחרי אילוף הקדוש. כן, אני לא טועה. אני צריך להסתכל בוויקיפדיה. יכול להיות שאתה... תסתכל בוויקיפדיה. אוקיי, אני מבטיח לעשות את השיעורי בית, אני לא חושב שאני טועה. אני חושב... היה את לופקה, הרי באר שבע ירדה פעמיים ליגה. פעם אחת היא ירדה ב-97, ב-98 יותר נכון. כן, נכון, 97-8. ב-2002 נדמה לי, או 2001-2003, עם המשחק בהפועל רמת גן, זה העלייה הראשונה. הראשונה שלנו. נכון, עם סתיו אלימלך והחבר'ה הטובים. שקנינו כרטיסים. זו קבוצה מהממת, תקשיב. פשוט קבוצה יוצאת מן הכלל טובה. אני אומר לך שהייתי, מאז אני ב-20... קנינו 5,000 כרטיסים. כמה שנים עברו? לא מעט, נכון? לא מעט. אני מעז להגיד משהו שאמרתי בחדרים סגורים, יותר נכון באצטדיונים פתוחים, אבל אנשים שהיו לידי, זה אחת הקבוצות, אני לא בטוח שהיא נופלת מהקבוצה של בחר, של האליפויות, אני לא בטוח שהיא נופלת ממנה, לפחות מבחינת דבר אחד, האטרקטיביות של הכדורגל שלה היה מיוחד. מאוד. קבוצה של כדורגל. תשמע, כשמאמן בא ואומר, תשמע... איפה רואים כזה היום? איך אתה מביא לנו כדורגל ווייז, אני מדבר כדורגל, משחק, נטו. כשבא מאמן ואומר לי, תשמע, אני רוצה שחקן אבו לאבן. הפכתי עולמות. יציאה אבו לאבן, הפך להיות כוכב גדול. הפך להיות כוכב גדול. אצלנו? כן. מה זה אדם מעל לכל היגיון וסבירות. ויצא בחור סופר זהב. עכשיו, ישבתי ימים ולילות בשביל להביא אותו. ולא חסכתי שום דבר. והבאתי אותו. למה? האמת, הוא היה חסר לנו איזה בנקר כזה. איזה מישהו שעושה גולים גם מרחוק, אתה יודע. תשמע, דוגמה אני נותן פשוטה. זה לא עניין אותי. עכשיו, אתה שותף, אתה מדבר בחיים מאמן, בשותפות, שותפות פתוחה ביותר. תשמע, תשכח, היינו חברים אישיים פשוט, עם הזמן הפכנו להיות חברים, היינו קבוצה של 3 אנשים, היה לוף הקדוש, יצחק תורג'מן ואלי זינו, שלושתנו היינו תמיד ביחד בכל דבר, מה שלא יהיה. איציק יושב בצד, ואתה יודע, שיהיה בריא עד 120, עם הרבה תבונה, עם הרבה חשיבה. הוא היה הווינגמן שלך. הוא היה, אתה יודע, כן, אני זוכר אותו. המרגיע הלאומי. אחלה. אבל אתה יודע, אפשר להכניס פה משהו בזה, בסוגריים? אני את קריירת הפרסום שלי, התחלתי כפרסומאי שלך, בהפועל באר שבע, אתה אולי לא תזכור את זה. זוכר את זה. אתה זוכר? כן. ואנחנו, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל לפחות את זה ניתן לך. אתה היית הבעלים הראשון שהיה לו אתר אינטרנט בארץ. היה את בית"ר ירושלים או משהו, אבל אנחנו, הפועל באר שבע COIL, אם אתה זוכר, אתה הבאת את הרעיון, כן, היה מדהים בעיניי, וזה תמיד משהו שאני מתגאה בו. יפה. והיה גם שנים אחר כך הופיעו את התמונות של טימור בלוג, אם אתה זוכר, ואת כל זה שדייגו יקירנו צילם, ואני תמיד אזכור את זה. אחר כך אגב הבאתי הרבה מהניסיון לשיווק של הכדורסל. בתקופה אחרת. אבל אני רוצה שתכף אנחנו ככה רוצים לסיים, אבל אני אתן לך עוד 2 שאלות קטנות, ברשותך. אחד, זה, אתה יודע, תמיד אהבתי לשמוע קצת את הסיפורים מאחורי הקלעים, ושהייתי אז במועדון, אני זוכר, אתה יודע, שגילי לנדו את הנושא של, איך קוראים לו, של לופה, אלי להב, עם אלי גוטמן, כן. לא היה ולא נברא. לא היה, אוקיי, אין בעיה, אבל זה לא היה ולא נברא. זה שאלי גוטמן... גם לחשוב לפגוע בגוטמן. לא התכוונתי לזה שפגעת בו. לא, זה בכל בשבילי, תראה, ברגע שאני עוקף אותו והולך למישהו אחר,
ככה בשושי, בצורה לא... חוסר הגינות. זה חוסר הגינות ולא... אוקיי, אז אני שואל אותך שאלה, האם אתה זוכר למה נפרדתם בסוף של דבר אתה ולופה קדוש? כי הרי לופה עזב את באר שבע שהייתה קבוצה שסיימה בגמר גביע, והייתה במקום שלישי רביעי, נראה שהיא באיזשהו שיא מבחינתה. אז אני באמת שואל אותך, למה נפרדתם? כי הוא יכול להיות, באמת היה פרגוסון שלנו, ממשיך עוד כמה שנים טובות. הוא יכול להישאר כמה שהוא רצה. נכון, אז הוא החליט ללכת? כי אם אני רואה נכון... אני לא יכול להגיד בוודאות, תשמע, אני לא יכול לא... אני באמת, תראה, אולי אם אני אשב עם חבר, עם יצחק... רק בשביל הסדר הטוב, סבבה? אנחנו ב-2003, אלי גוטמן אימן את באר שבע, מ-2003 עד 2005. זאת אומרת שהוא החליף את לופה קדוש, לא טעיתי, לפחות את זה אני זוכר. זה בוויקיפדיה. מי היה לפניו? בוויקיפדיה, ב-2002, מי היה? ב-2002 היה לופה קדוש. עד 2002? כן, כן, הוא החליף אותו. אחרי הגמר גביע, לופה קדוש לא המשיך. הוא לא פתח את העונה של אחר כך. אחר כך נכנס אלי גוטמן, הוא היה שנתיים מאמן בבאר שבע, ואחר כך המשיך לדרכו. את זה אני בטוח זוכר, אבל זה לא מה שמעניין אותי. אתה יודע מה מעניין אותי? בסופו של דבר יצאת בזה משהו שהוא ברמה האישית, אני שואל אותך עכשיו. באמת לסיום. יצאת כאילו, באת לעשות טוב לעיר, אני בטוח. אני גם מכיר אותך. אני גם יודע שזה מה שמניע אותך, לא כסף ולא... לא עניין אותי שום דבר. יפה. לא בטוח שזה גם עשה לך כסף, אתה הפסדת כסף, אני בטוח בדבר הזה. הפסדת הרבה מאוד כסף. אתה יודע, לא מכירים את המספרים בפנים, חושבים שזה זה. לא חשוב, לא... אז אני שואל אותך, איך אתה מרגיש, איך מיצית את התקופה הזאת? הרגשת שהיה לך פספוס, שהקהל כעס עליך, שהיה לך הרבה קונפליקטים עם הקהל. בתור באר שבעי, איך הרגיש לך להיות בקונפליקט עם אוהדים? קונפליקט עם אוהדים זה דבר לא טוב, לא נעים, לא אמיתי, לא הגיוני, לא סביר. אבל הייתה עובדה כזו שהם החליטו שאני יקום והתפטר. עכשיו, יקום והתפטר, אתה, חשמל, אם לא תהיה במקום, מי ישלם את החשמל? אתה מבין? כן. עכשיו, מה זה תתפטר? למי תמסור את הקבוצה? אין מילה, אין מושג כזה, קום תתפטר. אתה מבין? כן. זה לא, אין לי מי לתת את הפיטורים. אני רוצה ללכת, מי יקבל אותו? ואני לא עובד כאן, אתה אומר. עכשיו, מעל הכל אתה גם לא עובד. מעל הכל אתה צריך לחפש פתרונות כלכליות לקבוצה לעתיד. אבל בגדול, תשמע, זה קצת העיק עליי מאוד, הפריע לי מאוד. ברמה אישית, אני... ברמה אישית, ראיה לכך שעזבתי את הבית שלי בבלון ועברתי לעומר. ממש בגלל זה. כי? שהם באו וישבו על יד הבית וכל ערב והפריעו לשכנים, הפריעו לכולם. ולא נעים לך מהשכנים. לא נעים מהשכנים, לא נעים מכל המערכת. ולא היה לי, לא הרגשתי נוח. ממש לא הרגשתי בנוח. והמשפחה אומרים לך, טוב, מה אבא, מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך, למה אתה רוצה? ובאמת, הילדים השפיעו שפשוט מכרתי את הבית ועברתי לגור בעומר. עכשיו, לימים כמובן, הרגשתי שעשיתי טעות בגדול. אבל כעיקרון... עשית טעות בזה שעברת? או בזה שמה? תשמע, אני חושב, כן, אני יליד באר שבע, אני נולדתי בבאר שבע, אני לא... נכון שעומר זה שכונה מבאר שבע, אבל בגדול אני חושב שהיה טוב לי יותר להישאר איפה שהייתי קודם. באמת, לא חלילה. אני חושב שני דברים קטנים. אחד זה רגע שפל בקריירה, זה יכול להיות בקריירה של הכדורגל, יכול להיות גם לא, ורגע שיא בקריירה. ועם זה נגיד לך תודה. תהיה לי בערים. תודה רבה. תשמע, אני בכל אופן, תראה, אני המשכתי תמיד לשחק בכדורגל, הייתי בכדורגל, הייתי גם בדימונה, כשהייתי יושב ראש, ובפועל דימונה, הבאתי הישגים, עליתי מליגה ב' לליגה א', מליגה א' עלית לליגה ארצית. בהפועל דימונה. בהפועל דימונה, ואני משחק, ואני גם משחק כשוער שני, לא כשוער ראשון, כשוער שני, בגיל כבר מבוגר יותר. העליתי את הקבוצה לליגה הלאומית, וקיבלתי את יקיר דימונה, בזכות הכדורגל. בזכות הכדורגל ועוד כמה דברים, אוקיי. בעיקר בזכות הכדורגל, לא חשוב, בסך הכל תרמתי. אז זה מבחינתך רגע שיא בקריירה? זה רגע מכובד, כן, בטח שזה רגע שיא, בכל אופן, אתה יקיר העיר דימונה. יש לך את העלייה של באר שבע, שהיית בשמיים. יש לי את העיקר, הייתה לי עלייה, ברור, עלייה קיבלנו מזכרונו לברכה מרגר. טוב, אלי, מה נגיד לך? מה נאחל לך? רק בריאות. רק בריאות, שתהיה בריא וחזק. תודה רבה שבאת, היה כיף לראות אותך. כיף לי, תענוג. ברמה האישית, עכשיו אני אומר. תמיד לרשותך. אחלה אלי. בכיף, אחי. באהבה.
בטח נתראה בהמשך. אמן. תודה, תודה רבה. אמן, תצליח מותק. תודה. אחלה, אלי.